בסרטון הזה נראה איך לסגור באנרים לערוץ 7. לפני שמתחילים, חשוב מאוד לסגור את הבאנרים בצורה שהשם שלהם יהיה לשים את שם הקובץ, אני גם שם תאריך, אחרי זה לשים את הרוחב שלו ואז את הגובה, וביניהם לשים X קטן. כל הקבצים בעצם בנויים בצורה הזאת, שוב, שם, רוחב, X קטן וגובה. אחרי זה אנחנו הולכים לתוכנה, בתוכנה אנחנו בוחרים DCM, וכאן מכניסים את הכתובת של עמוד הנחיתה. אם אתם לא יודעים את הכתובת של עמוד הנחיתה, אפשר לשים את ערוץ 7, והם כבר יכולים לשנות את זה בעצמם. אחרי זה אנחנו יכולים לבחור פה את שם הסם התיקייה שאנחנו רוצים. בוחרים פה גוגל CDN. אם לא נבחר גוגל CDN, זה לא יכול לעלות במערכת של ערוץ 7. אחרי זה בוחרים Select Files to Combine. ואנחנו מקבלים תיקייה שיש בה גם HTML וגם זיפים. את הזיפים אנחנו צריכים לשלוח. את ה-HTML אפשר למחוק. ובעצם הזיפים האלה הם זיפים שאפשר לשלוח לערוץ 7. כמובן להקפיד על גדלים ומשקלים לפי הדרישות שלהם.